שבת שלום לכולם, אחים יקרים ואחיות יקרות. שבת הקרובה נקרא בפרשת ויקרא. ויקרא, כל ספר תורה בעולם של היהודים, בפרשת ויקרא יש א' קטנה. לא כמו שאר האותיות, א' זהירה היא נקראת. למה א' היא קטנה? משה רבנו מענווה שלו לא רצה לכתוב בכלל א'. מה, בורא עולם קורא לי? מה אנחנו חברים? הקדוש ברוך הוא, ויקרא השם למשה, מה, השם קורא לי? אז מה, אנחנו חברים? לא רוצה לכתוב ויקרא. אני מסיר את א', ויקר, לשון מקרה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא, תכתוב א', אבל קטנה. שככה הענווה שלך גם תיזכר, תכתוב אותה באלף קטנה. משה רבנו כתב אלף קטנה. אבל יש לשאול, אחים יקרים, למה בורא עולם רצה בכלל לכתוב את האלף? תזיז אותה, תענה לו לבקשתו של משה, תכתוב העיקר. אומר הקדוש ברוך הוא, לומדים מויקרא, מאלף הקטנה הענווה, אבל לומדים עוד משהו הרבה יותר גדול מזה. שאין מקרה בעולם. השם יתברך לא מוכן לכתוב העיקר. והעיקר זה לשון מקרה. אין מקרה בעולם. הכל מושגח בהשגחה פרטית. אין יהודי שטועה בדרך. היה יהודי אחד, קראו לו רבי מרדכי פרוגמנסקי. היה אדם קדוש, צדיק, תלמידו של רבי אליהו לופיאן. היה אדם גדול בתורה. יום אחד הוא נוסע ברכבת, הוא אחרי שיעור תורה, ועוד מישהו שהוא יושב לידו, הוא לא מכיר אותו, מתחיל לדבר איתו, תוך כדי דיבורים, הוא מבין שהוא תלמיד חכם גדול, ושוחט ומועל. הם נוסעים ככה ברכבת, מדברים דברי תורה, והתחנה שהם היו צריכים לרדת בה, הם פספסו אותה. כביכול פספסו. הם ממשיכים בדרך, הם לא שמים לב, זה היה יום שישי לקראת שבת, הם מגיעים לתחנה מסוימת, ואז הם מבינים שהם טעו, שהם פספסו את התחנה שהם היו צריכים לרדת בה. מיד אותו שוחט, אותו מועל, אומר לרבי מרדכי, כבוד הרב, מה נעשה? איפה נעשה שבת? מה נעשה? אין דרך חזרה, אין רכבת חזרה, שבת! שבת נכנסת, מה נעשה? אמר לו, בוא נרד כאן, והקדוש ברוך הוא לא גורם לאף אחד לטעות בדרך, רק ההשגחה הפרטית מגלגלת אותו למקום שהוא צריך ללכת. הם מגיעים לעיירה, הם שואלים איפה יש יהודים, כי לעשות השבת צריכים יהודים. פלטה, עניינים, כל הדברים שצריכים לעשות, טוב, אז לא היה פלטה, אבל כל מה שצריך לעשות. הם מחפשים יהודים ואין יהודי אחד בעיירה. מחפשים ומחפשים, בסוף אומרים להם שיש יהודי אחד בכל העיירה של הגויים, בקצה העיירה ללכת לשם. הם הולכים שניהם, מגיעים לאותו בית, מקישים בדלת, היהודי פותח את הדלת ורואה מולו שניים עם זקן, שני יהודים. אומר להם כן, הם אומרים לו, טעינו בדרך, כביכול טעינו. הגענו אליך, אין לנו איפה לעשות שבת. אני מעביר שיעורי תורה. היהודי הזה הוא שוחט ומועל. איך שהיהודי בתוך הבית שומע שהיהודי שלפניו הוא שוחט ומועל, הוא כמעט ומתעלף. הוא מתחיל לפקוד. הוא אומר להם, תיכנסו פנימה. אתם לא בני אדם. אתה אליהו נביא ואתה אברהם אבינו. הם לא מבינים מה הוא מתכוון. הוא מכניס אותם פנימה והוא אומר להם, אני נמצא בעיירה של גויים, ללכת מפה אין לי לאן. הבן שלי היום הגיע ליום השמיני למילתו. והתחננתי לקדוש ברוך הוא מהבוקר, תשלח לי מועל, תשלח לי מועל, אני בעיירה שאין סיכוי שיבוא מועל, אבל אני מאמין בך, סומך עליך. אין מקרה בעולם, הכל בהשגחה פרטית, בעולם תשלח לי מועל. ופתאום אני פותח את הדלת ורואה שני יהודים, שאחד מכם הוא מועל, ואחד השני הוא סנדק, והולך להיות הסנדק. תראו מה זה הקדוש ברוך הוא, השגחה פרטית, הוא אומר להם שאין כדוגמתה. לכן צריך לדעת, ויקרא, אין מקרה בעולם. פרשת שבוע, פרשת זכור קוראים. בשבת הקדושה הזאת יעלנו לטובה שבאה. זכור את אשר עשה לך המלאק, קירר אותך באמונה, אל תשכח את זה. את זה תמחה. תמחה מתחת השמיים, לא תשכח. שבת שלום.